הפעם אנחנו עוסקים בנושא שהוא לא נושא היסטורי אמיתי, אלא נושא ספרותי שכולל פנים היסטוריות. מי שתדבר איתנו זאת זהבה חן טוריאל, שהיא סופרת, הייתי אומר שהיא לא הייתה סופרת מלכתחילה, אבל הפכה לסופרת וכבר יש לה כמה וכמה ספרים. אני מציע שהיא תציג את עצמה, ואחר כך תספר לנו את הסיפור המעניין שבו היא עוסקת, על הבנקאית מנפולי. אז זהבה, הרצפה שלך. תשימי את המיקרופון, לא שומעים אותך. תדליקי את המיקרופון. זהבה. כן, כל בסדר. האם אתה יכול לאפשר לי שיתוף מסך? אני לא מאפשר, אני לא יודע מי מנהל, אבל... אני, זאת ראוי, אני אשתכת לך. אוקיי, אני כבר מסודרת, תודה. לאט, יופי, בהצלחה. בסדר גמור. אפשר להתחיל? כן, כן. טוב, אז ערב טוב לכולם. קודם כל על עצמך, ואחר כך... ברור, ערב טוב לכולם, אני שמחה מאוד להשתתף במעמד הזה. האמת היא ששבוע שעבר זנתי וצפיתי להרצאה של דוד, והמפגש עם דוד היה באמת מיוחד במינו, תכף אני אספר איך התגלגל הכל. הספר הבנקאית מנפולי הוא ספרי השלישי, שמי זהבה חן טוריאל, אני ילידת הארץ, למשפחה לדינאית, זאת אומרת שהשורשים הם מרודוס וטורקיה, ואני עוסקת כל חיי בהובלה של תהליכי מנהיגות, ואני עוסקת גם הרבה מאוד בעצמה נשית. בשנים האחרונות, בעקבות יומן שאבי השאיר לי, ובו הוא חשף בעצם את סיפור קהילת רודוס וקהילת מילאס שבבודרום בטורקיה, אני גיליתי סיפור שלם של 500 שנה, שידעתי עליו רק מספרי ההיסטוריה וקצת סיפורים מהבית, אבל לא ממש בצורה מסדרת כפי שהוא רשם ביומנו, ופתאום אני נחשפת לעובדות של יהודים שגורשו מספרד, שהיו להם חיים מלאים בספרד, והם נאלצו אחרי הרקונקיסטה, אחרי הכיבוש הספרדי של פרננדו השני ואיזבלה, לעזוב עם צו גרנדה, והם מוצאים את עצמם נעים ונדים ברחבי אירופה, עד שהם מגיעים בסופו של דבר לרודוס. המחקר הזה שהתחלתי בעקבות הספר בעימות פרטים בהתחלה, ואחר כך במסעות לכל המקומות שגם אני חוקרת, הביא אותי לתובנות וגם לשאלות מאוד מאוד ככה מורכבות, מה קרה ליהודים מגורשי ספרד אחרי שהם נאלצו לעזוב את ארצם האהובה, ולאן בעצם הם הלכו, כי אנחנו יודעים שלכל מקום שהם פנו הייתה אנטישמיות, היו גזרות, גטאות, המצב לא היה פיקניק, מה שנקרא. והספר הראשון שכתבתי היה על אנשים מטרואל, טרואל היא עיר בספרד, וממנה בעצם יצאה משפחתי, ועקבתי גם במחקר וגם במסעות אחרי המסע עד שהם עלו לישראל. תוך כדי המחקר הזה, גיליתי כל מיני דמויות שלמדתי עליהם כשלמדתי מגדר, אבל בצורה מאוד מאוד מרפרפת. בין השאר נחשפתי לשיותה של בנבנידה אברבנל, שהיא ממגורשי ספרד, היא הייתה ילידת פורטוגל, מהמשפחה המפורסמת של דון יצחק אברבנל, תכף אני אסביר גם מה ההקשר, והאישה הזו פשוט ריתקה אותי, כי היא הגיעה לגבהים ושיאים, שאני לא חושבת שהרבה נשים בתקופתה הצליחו להגיע. אנחנו מכירים את הסיפור של דונה גרציה, גם יש קצת ממשקים מבחינה היסטורית בין דונה גרציה לבין בנבנידה, שגם על זה אני אדבר בהמשך.
וההרצאה במרכז מורשת סלוניקי ויוון, של שם אני מאוד פעילה, הייתה צריכה להיות הרצאה שישית, נדמה לי, בסדרת הרצאות, על מה קרה למגורשי ספרד אחרי הגירוש. זאת אומרת, מה קרה להם במאה ה-16, איך הם התמודדו עם טראומת הגירוש. וכשהגענו להרצאה הזו של בנבנידה אברבנאל, התחלנו עם הסיפור של הקורונה, וכמובן שההרצאה התבטלה. ואז ישבתי בבית ואמרתי, מה אני עושה? אני כאילו מרגישה שאני חייבת לטפל בדמות הזאת ולעשות איתה משהו. מה עוד שהבנתי שמעולם לא נכתב מאומה, אני מדברת מבחינה ספרותית או מחקרית, על בנבנידה אברבנאל. ואז החלטתי שאני כותבת ספר, והכיוון של הכתיבה ככה העלה בי שאלות, האם לכתוב את זה בצורה מחקרית, היסטורית, או לנסות להנגיש את זה לקהל הרחב בצורה של רומן היסטורי. ובסופו של דבר, מאחר שאני אשת חינוך בעברי, וכנראה גם גנטית, זה מה שמלווה את קבלת ההחלטות שלי, החלטתי ששווה שהסיפור הזה לא יישמר בקהילה האקדמית, כי קצת יודעים עליה, אבל לא בצורה מפורטת, והחלטתי שאני מנגישה את הסיפור הזה לכל הציבור, ואני כותבת אותו בצורה של רומן היסטורי, סיפור בתוך סיפור, ואני רוצה שתצטרפו למסע שלי, ובתוך המסע שלי יש גם איזושהי אנקדוטה עם האיש היקר דוד קסוטו, ככה שהתגלה לי ממש לאחרונה. אז ברשותכם, אנחנו מתחילים. אוקיי, אז אנחנו נמצאים בתחילת תקופת הרנסנס, ומבחינת יחסי הגומלין בין הנוצרים ליהודים, אנחנו רואים שמצד אחד יש צווי גירוש ופרעות וגטאות וטלאי צהוב, אינקוויזיציה, גזרות. היחס ליהודים הוא נורא והיום, גם אין להם כל כך סיכוי לבנות את עצמם ולמצוא לעצמם מקום, כך שהם מאוד מאפיינים את הטיפוס הזה של היהודי הנודד. הם מתחילים לחפש להם דרכי מילוט ולנסות להתיישב, והקהילות שנבנות נבנות רק יותר מאוחר, הם עסוקים בהישרדות. מצד שני, אנחנו רואים שלמרות הגירוש, גירוש ספרד, היהודים החיוניים בתפקידים של בנקאים ורופאים ויועצים וגובי מיסים, זוכים למעמד גבוה בכל מקום שבו הם נמצאים, וכך אנחנו גם מגלים את המשפחות המפורסמות שעליהם אנחנו יודעים בכתבים ההיסטוריים. האישה הזאת, בנבנידה אברבנאל, יחד עם משפחתה, מייצגת את אחת המשפחות שהצליחו כן להתערות בממלכות איטליה ולבנות את חייהם מחדש. הגיבורה שלנו, של סיפור המסגרת, היא ברכה, ברכה אברבנאל. ברכה היא בת דורי, זאת אומרת, סיפור המסגרת הוא בשנות ה-80, היא בת לדור שני לשורדי שואה מסלוניקי ופירנצה. החיים שלה הם במושב ליד אשקלון, שזה נוף ילדותי, ולכן גם אפשר לראות לחוות בצורה מאוד אותנטית את הנופים והחוויות שאני חוויתי בעצמי, אבל אני לא ברכה. וברכה כדור שני לשורדי השואה, כמו שאנחנו מכירים בהרבה מאוד מן הסיפורים בין המשפחות, החיים שלה מלווים בהרבה מאוד סודות. ההורים שלה לא מספרים לה שום דבר על השואה, והיא מרגישה שהיא נמצאת בתוך תעלומה אחת גדולה, ובשלב מסוים, אחרי שהיא מסיימת את לימודיה, היא לומדת אומנות לתואר שני באוניברסיטה, והופכת להיות למומחית ליצירותיו של ברונזינו, צייר החצר של משפחת מדיצ'י. היא מחליטה לנסוע לעיר מולדתו של אביה, לפירנצה, ולנסות לטעות על שורשיה, ולנסות לגלות את אותם תעלומות שגם אביה וגם משפחתה השאירו אחריהם. אפשר לסגור, כולם לסגור את המיקרופונים. אני חושבת שזו בקשה נהדרת. כן. כפי שהתחלתי לספר לכם ממש במבוא, היה חשוב לי להעצים את קולה של בנבנידה. אנחנו תמיד מחפשים דמויות מופת של נשים,
ובנבנידה בהחלט עונה על הקריטוריונים, היא הייתה מנהיגה, היא הייתה בנקאית, דבר שהוא שובר את הסטיגמות של בנות שלא יכולות ללמוד מתמטיקה או חשבונאות או ראיית חשבון ודברים מהסוג הזה כפי שהיו לפני כמה עשרות מועטות בשנים. האישה הזאת הייתה דיפלומטית, אשת חברה, וגם הייתה מחנכת של אלאונורה דה טולדו, שהפכה להיות לימים דוקסית טוסקנה ופירנצה. במהלך המחקר שלי הייתי צריכה לשבור הרבה מאוד סטיגמות של נשים במאות ה-16 שהיו למעשה חסרי זכויות, אבל אנחנו רואים שככל שהמשפחה הייתה יותר עשירה או יותר משכילה, גם הבנות זכו להשכלה חילונית, ועדות לכך היא להרבה מאוד נשים בממלכות איטליה שהיו מלומדות מאוד. ועל כך יש גם עדויות, אפילו אצל דוד הראובני ביומנו, שהוא כותב על נשות איטליה, נשות רומא ונשות ונציה, שהן משכילות והן יודעות תלמוד ובקיאות בתלמוד, זאת אומרת לא רק השכלה חילונית אלא גם השכלה דתית. במהלך המחקר שלי נתקלתי בהמון טעויות גניאולוגיות, יש לנו בלגן גניאולוגי, ג'ני ומיי הריטג' וכל התורים האלה, מאחר שאנשים מזינים הרבה מאוד ענפים משפחתיים, השמות של אנשים זה קטסטרופה. בדרך כלל כשהיו מסרטטים את אילן היוחסין, ואני מדברת על לפני 400 ו-500 שנה, האנשים כמעט ולא הוזכרו, לא בשמן ולא בשם משפחתם הקודם. זאת אומרת שדרך המידע של הגברים שכתבו את ההיסטוריה וסרטטו את אילנות היוחסין, אנחנו יכולים לנסות להביא כמשקל נגד את קולן של הנשים, לנסות לאתר את השמות או להמציא את השמות. אני מצאתי שמות בכתובים במקורות, במקורות ההיסטוריים, בתעודות, ולכן זה קצת עזר לי לבנות את אילן היוחסין הנשי סביב בנבנידה ובנותיהן שהיו מאוד מפורסמות באותה תקופה. בד בבד אני כותבת ספר שהוא אמור להיות ספר ספרותי, אז כמובן שאני משתמשת בהרבה מאוד אמצעים אומנותיים, בסמלים, זיכרונות שמחברים בין אנשים. אין באותה תקופה רשתות כמו וואטסאפ או פייסבוק או אינסטגרם וסנאפצ'אט, אבל מסתבר שהרשתות החברתיות של אנשים, וזה גם בא לידי ביטוי בספר הראשון שלי, אנשים של תרואל, אלה רשתות שעזרו לנשים להתמודד היטב בתמיכה הדדית באותם מקומות חדשים שאליהם הם הגיעו. אנחנו מתחילים את הסיפור של בנבנידה ב-1473 בפורטוגל, בליסבון. בנבנידה נולדה ליעקב, אחיו של דון יצחק אברבנל הידוע. היא נולדה כנראה ב-1473, ובאותה שנה בדיוק נולד גם כנראה בעלה שמואל אברבנל, שהוא היה בנו הצעיר של דון יצחק אברבנל. זאת אומרת שאנחנו רואים כאן שבנבנידה היא גם הקלה של דון יצחק אברבנל, וגם למעשה גם הקלה שלו וגם האחיינית שלו. זאת אומרת שבנבנידה נולדה למשפחה מאוד מאוד חשובה, דון יצחק אברבנל, באותם ימים הוא שר האוצר בפורטוגל, הוא אדם בעל נכסים רבים, האחים שלו גרים לצידו ואולי אפילו באותו מתחם, הם שותפים שלו, הם לא רק האחים שלו אלא גם החברים הכי טובים, גם אנשי אמונו וגם שותפים עסקיים לכל דבר, כי אנחנו יודעים שלדון יצחק אברבנל לא היה רק מעמד של יועץ המלך, יועץ כלכלי, אלא גם היו לו עסקים שהיו עסקים חובקי עולם בתחומים שונים, כולל יבוא ייצוא של מוצרים שונים וגם בנקאות חובקת עולם. וההיסטוריה של דון יצחק אברבנל מלווה בטראומה. הטראומה של הסבא שלו, דון שמואל אברבנל, או לפי שמו לאחר ההתנצרות, חואן סנשאס דה סביליה. הטראומה של ההתנצרות של הסבא שהיה שר הכספים בקסטיליה,
הביאה לידי כך שענף המשפחתי של דון יהודה ואברבנאל התבייש מאוד בסבא שהתנצר וברח מיהדותו, ודון יהודה ואברבנאל ששמר על יהדותו החליט שהוא עוזב לפורטוגל, ומאחר שהוא אדם מאוד משכיל ויודע ענייני כספים, והוא היה גם יד ימינו של אביו, הוא הופך עד מהרה להיות שר הכספים או שר האוצר של מלך פורטוגל, את אותו תפקיד שירש ממנו אחר כך דון יצחק אברבנאל הידוע. לדון יהודה אברבנאל יש שלושה בנים שזוכים להשכלה החילונית הטובה ביותר שניתן היה למצוא באותה תקופה, לצד השכלה תורנית. דון יצחק אברבנאל הידוע, דון יוסף אברבנאל ודון יעקב אברבנאל. יש טוענים שהיה עוד בן אחד, אני לא מצאתי ממש סימוכים, טוענים שקראו לו שמואל אברבנאל. דון יצחק אברבנאל מביא את שמואל, תראו, כמנהג הדורות תמיד נותנים את השם של הסבא, אז שמואל נקרא על שם הסבא רבא. ובן ונידה, שזה השם שמעניק לה דון יעקב אברבנאל, אחיו של דון יצחק. שוב, הסיפור של הנשים, השמות של הנשים הוא קטסטרופלי, קשה מאוד לפענח מי הייתה אשתו של מי, אפשר אולי להניח הנחות, אולי אפשר להמציא את בן ונידה, אנחנו בטוח יודעים. למה אנחנו מספרים? למה אני מספרת את זה? כי יש לנו את השיר המפורסם שנכתב על אסתריקה. אסתריקה עוזיאל, אני בשום מקום לא מצאתי אסתריקה, אני מצאתי רבקה. זאת אומרת שלדון יצחק אברבנאל הייתה אישה בשם רבקה, לאימא שלו כנראה קראו אסתר, זה לפחות בילנות היוח... סליחה, לאימא שלו קראו אסתר לפחות לפי אילנות היוחסין, ולביתו קראו גם אסתריקה. ביתו שהייתה נשואה לבן אחיו, ליוסף שהיה יד ימינו, וכנראה שבגלל זה גם היא מוזכרת כאישה. אז השיר הנפלא הזה שחובר לו לא ממש מעיד על עניין היוחסין. אבל אנחנו היום רוצים להבין את שורשיה של בן בנידה, אבל אנחנו לא נעסוק רק בדון יצחק אברבנאל, אלא בבן בנידה. ודון יצחק אברבנאל נכנס לסכסוך פוליטי מאוד מאוד קשה, כטבען של מגפות, הייתה מגפת הדבר בפורטוגל, והמלך אלפוסו החמישי, שהיה ידיד נאמן של דון יצחק אברבנאל, ואהב אותו אהבת נפש, הוא נפטר מהמגפה, והבן שלו, ז'ו השני, שרוצה לחסל את הפאודליזם כמו בספרד, רואה בדון יצחק אברבנאל בוגד, וגוזר עליו דין מוות. כך שכל המשפחה חוזרת חזרה לספרד, שם הוא שוב מצליח לשקם את מקומו, והופך להיות השר הכספים של פרננדו השני ואיזבלה. הנוכחות היהודית הייתה מאוד מאוד חזקה בכל אלמנט, וזה אלה תמונות מהמסע שלי בספרד. הסמלים של מגן דוד והסימנים של המזוזה בכל מקום מעידים על חיים יהודיים מלאים, גם בעיירות הנידחות ביותר. אבל צו גרנדה סוגר את כל הנושא הזה, וב-1492 צו גרנדה, אנחנו מדברים ממש ממש בסוף צום תשעה באב, זה התאריך האחרון, היהודים יוצאים למעשה בשני הערוצים מחוץ לספרד. יהודים ששמרו על אמונתם מגורשים לכל רחבי תבל. ואילו עם קולומבוס יוצאות ספינות שמלאות באנוסים.
אתם יודעים שלמגלי עולם, למסעות של מגלי עולם, וגם יותר מאוחר לעולם החדש, אסור היה ליהודים להגיע. זה היה אסור, זה היה רק לנוצרים. זאת אומרת שמי שרצה איזושהי הזדמנות לחיים חדשים, שהם רחוקים מהאינקוויזיציה, הם ירדתו. ואנחנו רואים תופעה מאוד מעניינת, שממש כמה ימים לפני המועד הסופי, נערים בני 11, 12 ו-13 עולים לספינות כימאים, אבל אחרי שהם המירו את דתם. אנחנו מגיעים לממלכת נאפולי. ממלכת נאפולי הייתה הממלכה היחידה למעשה שאפשרה כניסה של יהודים אחרי גירוש ספרד. ובין הרבה מאוד מן הגולים מגיעה גם משפחתו של דון יצחק אברבנאל, יחד עם שמואל ובנבנידה, ודון יצחק אברבנאל מבסס שוב את מעמדו אצל מלך אראגון ששולט באותה ימים על נאפולי, והוא הופך להיות שוב שר כספים וידיד נאמן למלך, אש אמונו. באותה תקופה או כמה שנים אחרי זה, שמואל ובנבנידה כבר עוזבים לסלוניקי כדי ששמואל יוכל ללמוד בישיבה. סלוניקי היא מרכז תורנים מאוד מאוד גדול באותם ימים בתחומי האימפריה העות'מאנית, והם זוכים למידה מסוימת של חופש. כשהם נמצאים בסלוניקי, הם מקבלים הודעה שהצבא הצרפתי צר על נאפולי וכובש אותה, ורק אחרי שספרד מחזירה לידיה את ממלכת נאפולי, שמואל ובנבנידה חוזרים לנאפולי, ושמואל מקבל את הנהגת הקהילה היהודית בממלכה, ובנבנידה הופכת להיות לאחת הנשים החשובות ביותר בממלכה הזו. כפי שאתם רואים, אתם יכולים לראות פה את נאפולי, לפי הציור של פרנצ'סקו רוסליני, ואתם תסלחו לי אם אין לי גוי איטלקי, אבל אני תמיד אומרת את זה בתעתיק לועזי, יכול להיות שבאיטלקית מבטאים את זה טיפה אחרת. הציור הזה הוא מ-1472, והוא מעיד על ארכיטקטורה מדהימה שהייתה בנאפולי, לפי אמנם הוויז'ן של הצייר, אבל פחות או יותר אנחנו יכולים, לפי השרידים שנשארו בנאפולי, לראות את הבנייה המדהימה והמפוארת שהייתה באותם ימים. כמובן שנאפולי לא נראית ככה היום, וגם אני מתארת את זה בספר, גם מהחוויות שלי. נאפולי איבדה את הדרה, אבל כשמסתכלים טוב טוב על המבנים, אפשר לראות עדיין את מה שהיה גם לפני 500 שנה, וגם את השרידים של הרנסנס. מאחר שלא נכתב על בנבנידה, מחקר רציני או ספר אודותיה, הייתי צריכה ממש כמו בפינצטה, לאסוף כל פיסת מידע. בנבנידה לא צעירה, היא הייתה אישה דתית, לא תעשה לך כל פסל ותמונה, ולכן היא לא צעירה. דרך אגב, לא בטוח שגם דונה גרציה צעירה, האיורים, המטבעות על דונה גרציה נעשו רק בתקופה יותר מאוחרת, ואחת הטעויות שאני מדברת עליהן, שאפילו נכנסו לארכיון דה מדיצ'י, אני מצאתי באחד הכתובים תחרית של בנבנידה. נכנסתי לארכיון בית מדיצ'י, הגדלתי את המטבע שמצאתי, ובסופו של דבר מה אני רואה? מילים בעברית שכתוב דונה גרציה. זאת אומרת שהם עשו שם טעות והכניסו מטבע שלא משקף את הדמות של האישה הזו של בנבנידה. אבל אנחנו יכולים רק לדמיין את בנבנידה, איך היא נראתה לפי הכתובים. מה שאנחנו יודעים לפי היומן של דוד הראובני ולפי כרונולוגים שכתבו על משפחת אברבנאל במאה ה-17, שהיא הייתה אישת אצילה, צנועה, יפה, בעלת חן וקריזמה אישית מטורפת. הקסם האישי שלה וחוכמתה כבשו את ליבם של מלכי ואצילי הממלכות האירופיות. היא ידעה איך ליצור את הקשרים הנכונים עם האצילות המקומית, אצילות ואצילות נשים, ואני יכולה רק לקרוא לכם קטע שאני דמיינתי כיצד היא נראתה בתקופה שהיא משתתפת בחתונתה של בת חסותה לאונורדה דה טולדו, שאני אספר אחר כך עליה. בבנבנידה לא נקרו 50 שנותיה, גזרתה החטובה שהודגשה בסמלה הדורה של אפשה,
לא ידע על הלידות הרבות שעברה, היו לה לפחות 6 ילדים שאנחנו יודעים עליהם. אריג סמלת המלמלה הכחול של אבשי השזור ברקמות זהב עדינות, של הרבסקות אשר יפינו את הבדים הספרדיים, שערה בעיר היה אסוף בשרשרת פנינים זהירות ועיני הירוקות היו מאופרות בקפידה. המודל הזה של נפולי עם מלך ספרדי או משנה למלך, שאני יותר אפרט עליו עם דון פדרו בהמשך, זה ספרדיות, מתלבשים כמו ספרדים, הבתים הם בתים ספרדיים, כל מה שאנחנו מכירים על איטליה לא היה קיים בנפולי באותה תקופה, היא הייתה מאוד מאוד ספרדית, מאוד נאמנה למלך, מאוד נאמנה לקרל החמישי שהיה קיסר האימפריה הקדושה, הרומית הקדושה וספרד, וכדי להראות גם נאמנות של המקום, היה צריך נורא ליישר קו עם אותו קרל החמישי, ולהראות לו, הנה, אנחנו ספרדים, אנחנו ספרדים בדיוק שהנאמנים לשלטון כפי שאתה מורה לנו. ולכן, בנבנידה ממשיכה להיראות ספרדיה, והיא גם, מכך שהיא מורגלת לחיות בארמונות האצולה הספרדים בספרד, היא גם יכולה יותר מאוחר גם להנחות את מי שצריך, כיצד צריך להתנהג כאצילה ספרדיה, איך להתלבש, איך להתנהג, איך להיראות. בנבנידה נאלצת כל כמה שנים לעזוב את מקום יישובה, ולעבור למקום אחר. היא צריכה לנוע. מה שאנשים בדרך כלל בחברות הגירה היהודית, באזור הים התיכון עשו, היה להם מה שקוראים בטורקית באול. הבאול זה היה ארגז הנדוניה, אני קוראת לזה ארגז הזכויות של האישה, שם היא הייתה תומנת את נדוניתה, את כתובתה, את מעותיה, את חפצי הקודש ואת התכשיטים שהיא קיבלה. אם היו שטרות קניין, היו מכניסים לתוך הארגז הזה, וזה היה הארגז שהיו שומרים עליו מכל משמר במסעות. ותפקיד האישה היה לארגן את זה ולהעביר את זה גם מדור לדור. סימבול נוסף שמופיע בתוך הסיפור הזה, וזאת תעלומה, זה חותם. האצילים בתקופת ימי הביניים והרנסנס מאוד מאוד אהבו שיהיו להם חותמות שהם שמו או על שערי הבתים, או בהדפסה על הטבעה, על מכתבים ותעודות. החותם, היו לו כל מיני סממנים, היו שם כל מיני רמיזות מהעבר, כל מיני מסרים נסתרים, כל מיני דברים שהם היו מייחלים להם. היה בזה כל מיני גם רמזים להיסטוריה משפחתית רחוקה, ביניהם שמגיעים אפילו עד לדוד המלך. לא רק כמשפחת אברמנל, אפילו משפחות אצולה אחרות, כדי להראות עד כמה המוטיבים של המיתולוגיה, של המונותאיזם, תבועות כבר מימים ימימה, עוד לפני הולדת הנצרות. כפי שאתם רואים, יש כאן כמה דוגמאות של חותמות, גם של מסדרים צבאיים וגם של בתי אצולה. אפשר לראות תמיד את האביר, את הטירות, את הנשר, סמלים של פרחים, הפרחים באים לידי ביטוי. פה אנחנו רואים את החותם של משפחת אברבנאל. משפחת אברבנאל לא הייתה משפחת אצולה, היא הייתה משפחה יהודית ששמרה על יהדותה, ובסמל הזה יש הרבה מאוד מסרים נסתרים, גם של ערכים וגם של אריה יהודה, הקשר של המשפחה לבית הלחמי, ולדוד המלך כמובן, שבו הם מתאדרים גם באילן היוחסין שלו. אנחנו רואים את אותם פרחים נדירים שמזוהים עם המלכות, ויש כאן גם כל מיני סימבולים שטוענים, שמעידים באמת על תורה, חוכמה, ידע, שוויון, צדק וכו'. הרבה ניסו לפרש את כל האלמנטים האלה, אבל בסופו של דבר כשמסתכלים על החותם, צריך להבין שהמסרים הם המסרים של המשפחה בעיקר. אנקדוטה מאוד מעניינת בחיי בנבנידה, כשהיא נמצאת עדיין בנפולי, זה הסיפור של דוד הראובני. דוד הראובני שנאשם כמשיח שקר, לא העיד על עצמו מעולם שהוא היה משיח. הוא תמיד אמר שהוא הגיע מארץ רחוקה, מארץ שנקראת, ממדינה שנקראת חבור, מעבר להרי הסמבטיון, או נהר הסמבטיון,
יש כאלה שמשקפים את הממלכה היהודית העתיקה הזו עם אתיופיה, או עם קוצ'ין, או עם תימן, או עם ממלכה דומה מבחינת השם שלה, אבל שהיא לא הייתה באותה תקופה, אלא הייתה במאה השביעית לספירה. בכל אופן, דוד הראובני מסתתר ומתחזה לנביא, לבן משפחת הנביא מוחמד, והוא מתחזה למוסלמי במשך לפחות חצי המסע שלו, הוא עובר את כל אסיה וערב הסעודית וכל המדינות הערביות, בתור עשיר מופלג ומחלק מתנות בכל מקום, וכותב גם על החוויות שלו שמאוד מזכירות את החוויות של אלדד הדני בתקופה הרבה יותר מוקדמת. בכל אופן, הוא מגיע לאלכסנדריה, ובאלכסנדריה הוא מאבד את כל כספו, וגם כבר הוא נחשף לקהילה יהודית שקצת מסתכלת עליו ואומרת, היי, זה לא בדיוק הסיפור האמיתי, חושבת בו, ומגיעות שמועות לדוד הראובני, שיש שם בממלכת נפולי אישה מדהימה, מקורבת למלכות, ששמה בנבנידה אברבנל, והיא מאוד עשירה, והיא יכולה גם כנראה לפתוח לו דלתות. בנבנידה, כמו דודה, דון יצחק אברבנל, היא אישה מאוד מאמינה, היא מאמינה בגאולה, היא מאמינה בחישובי הקץ, והיא רק מחכה לגאולה, כמו הרבה מאוד מהיהודים עם גורשי ספרד, שאיבדו את כל עולמם, ורבים מהם נמצאו בבור ערכי אמונתי מאוד גדול. והוא כותב למכתב, ותוך ממש, ושולח את זה דרך סוחר נפוליטני שהוא מבאי כוחה, תוך כמה שבועות הוא מקבל תשובה חזרה, ולא רק זה, הוא מקבל גם מטבעות כסף, סליחה, מטבעות זהב, וגם אדרת דמסקאית שאומרת לו, תשמע, אתה תבוא, אני אומרת את זה כמובן במילים אחרות, תשמע, תבוא, תעלה לספינה, תגיע לוונציה, מוונציה אתה תבוא לרומא, אני אדאג שמכיריי, כמו דניאל דפיזה, יעזרו לך, וכמובן שבהמשך היא פותחת לו עוד דלתות, כדי להיפגש עם האפיפיור, כי הוא נורא רוצה לפתור את הבעיה המדינית של היהודים, ובין היתר גם לנסות לעשות דברים אחרים, שלדעתי בסופו של דבר, אולי ימים יגידו, והתיאוריה שלי וגם של ירמיהו יובל, שאני מסתמכת עליה, שאולי זאת הייתה התחזות, ובקרבות הנוראים שהיו באותה תקופה בדיוק, בין האימפריה העותמנית לבין ממלכות אירופה, יכול להיות שהם הפעילו אותו כמרגל, בסופו של דבר. יכול להיות שהוא היה מרגל, וכל... המטרה שלו הייתה גם בסופו של דבר להתנקם בספרד, יש כאלה שטוענים שהספרדית שלו הייתה יותר מדי טובה, וכנראה שהוא היה ממגורשי, ממשפחה של מגורשי ספרד. בכל אופן, דוד הראובני לא הצהיר על עצמו שהוא משיח, אנחנו צריכים לזכור את זה, לא, אני עברתי לכתבים שלו, על מלכו, על מלכו אנחנו יודעים שכן, אבל הוא דיבר על עצמו כאיש פרופסיונל, כאיש צבא, כאיש שיש לו ניסיון צבאי, והוא בעצם מנהל את הצבא ומפקד את הצבא, על הצבא של אחיו, שהוא מלך אותה ממלכת חבור, הדמיונית או הלא דמיונית. בכל אופן, בנבנידה פותחת לו שערים, היא פותחת לו את השערים ברומא, משפחות רבות של עשירי הקהילה מאחסנות אותו ודואגות לו לכל מחסורו, ואפילו הם דואגים לקיים פגישה עם האפיפיור, אליה הוא מגיע, כאשר נוצרים ויהודים הולכים בעקבותיו, ואפילו האפיפיור מוכן לקבל יהודי בימים שאנחנו יודעים שהיהודים לא פופולריים, גם בממלכות איטליה. בנבנידה גם תופרת לדוד הראובני דגל של עשרת הדיברות, דגל ממשי לבן, שעם הדגל הזה הוא הולך לפגישה עם קרל החמישי, כשאמרתם, אמרתי לכם קודם, כשר האימפריה הרומית הקדושה בספרד, וקרל החמישי הוא שונא יהודים, גזען ואנטישם מובהק, והוא עולה עליו כנראה די מהר ומבין שכל הבשורה הזו שדוד הראובני מביא
היא כנראה שקרית, ויש גם הרי גל של אנוסים שחוזרים ליהדות בעקבות זה, וזה מאוד לא מוצא חן בעיניו, אחרי שאבותיו הצליחו לעשות, להשלים את הרקונקיסטה ולהפוך את היבשת, תת היבשת הספרדית והפורטוגלית לנוצרית לחלוטין. וגורלו, כפי הידוע, הוא גורל מר, אבל בשנתיים האחרונות לפעילות שלו, אחרי שהוא נעלם והוא חוזר, אנחנו כבר לא שומעים על בנבנידה, בנבנידה לא בקשר איתו, ולי יש תחושה ששמואל ודניאל דה פיזה מרומא, מנהיג היהודים ברומא, שהיה גם בנקאי, הם הבינו שהאיש הזה מסוכן, ויכול להיות שהם ניתקו את הקשר איתו, והם הבינו שהסכנה מהדברים שהוא עושה היא הרבה יותר חמורה מאשר התזות המדיניות שלהם של אולי למצוא איזה מוצא מדיני ליהודים. במהלך הפגישות, בנבנידה מכירה לדוד הראובני את משה דה קסטלזו, הצייר הידוע שהוא צייר את אותו קודקס של החומש. זה היה מאוד מאוד יוצא דופן באותה תקופה, יש כאלה שטוענים שהוא גם צייר פורטרטים של האצולה האיטלקית. אני לא כל כך מצאתי ציורים שלו, אז כנראה שלא, אבל הספר שלו הוא ספר מאוד מאוד מפורסם, אבל קסטלזו הוא היה איש שהיה מאוד מקורב גם לחשמנים, כמו החשמן ויטרביו שעסק בקבלה. אז תראו את בנבנידה, איזה אנשים, לאיזה אנשים היא קשורה, איזה יחסים דיפלומטיים היא מצליחה לקשור. זה לא רק מלאכים, זה גם חשמנים, זה גם אפיפיור, והיא אישה דתית שממשיכה לשמור על ידתה. זה מה שמעניין בתוך הסיפור. פירנצה נראתה ככה בסוף המאה ה-15, היום היא נראית טיפה אחרת, אבל מה שמעניין אותנו זה פלאצו וקיו עם הפסל של דוד. וכשבנבנידה מגיעה בפעם הראשונה לאותו ארמון של בית מדיצ'י, של לאונורה, בת חסותה, מתגוררת, היא צריכה גם לראות את אחד מאבות אבותיה שמוצג שם עירום, שזה דוד המלך. אז אני כל הזמן תהיתי מה היו התחושות שלה, כי הרי בכל מקום הם התהדרו, משפחת אברבנאל, ששורשיהם מגיעים לדוד המלך. הסיפור הפנטסטי ביותר זה הסיפור של דון פדרו אלברז דה טולדו, ששמואל הפך להיות לבנקאי שלו, והאיש הנאמן עליו ביותר. לא רק זאת, דון פדרו אלברז דה טולדו מבקש מבנבנידה, שתגדל את ביתו, בת ה-11, אצלה בביתה. זאת אומרת שבנבנידה לוקחת את אלאונורה, אליה הביתה, מלמדת אותה ומכשירה אותה כמו אצילה ספרדיה טובה, לקראת נישואים עתידיים עם אחד מדוכסי הממלכות באיטליה. ואני כל הזמן שוברת את הראש, למה בעצם בימים האלה שיש את הדילמות הקשות האלה בין הנצרות ליהדות והיהודים כל כך מוקצים, איך יכול להיות שדוקס, המשנה לקיסר, המשנה למלך ספרד, לוקח את ביתו ומטיל את חינוכה על אישה יהודיה? וככל שחפרתי בסיפור הזה, לא מצאתי להוציא הנחות שהנחתי, שאפשר למצוא אותם כמובן בילנות היוחסין, אבל אני לא יודעת אם יש בהם אמת או אין בהם אמת, אני חייבת להודות, אבל דון פדרו אלברז דה טולדו הוא ממשפחת אוסוריו ופימנטל, ומשפחות אוסוריו ופימנטל הן משפחות שהיו יהודיות, שמתנצרו במאות היותר מוקדמות לגירוש ספרד. אם ההנחה היא נכונה ויש להם שורשים בעברם, וכפי שיש שמועות שהסבתא והאימא של דון פדרו אלברז דה טולדו שמרו על יהדותן בסתר, יכול להיות שזה יכול להיות סוד העניין, אני לא יודעת. אבל אחרי שהיהודים האלה מגורשים מספרד ומגיעים לממלכת נפולי,
שהדוכס לוקח את דון שמואל והופך אותו שוב לבנקאי ונוסע על כפיים את בנבנידה, זו שאלה מאוד טובה לשאול מה היה סוד האמון בין שתי המשפחות האלה. כפי שאתם רואים, אניולו ברונזינו צייר המון את בית מדיצ'י, וקוזימו הראשון לבית מדיצ'י מאוד רוצה שכל הממלכה שלו תשתקף בעיני קארל החמישי בצורה הנאמנה ביותר, ואם תשימו לב, הציורים משדרים ספרדיות טוטלי, אם זה בבגדים, אם זה באיורים, בפרסקות, ובכל הדברים. דרך אגב, בבית מדיצ'י אתם יכולים בנישואין האלה שהיו בין קוזימו הראשון לבין אלאונורה דה טולדו, לפחות שניים מהילדים שלהם נקראים על שם מלכי ספרד, וכאן אנחנו מדברים על פרננדו ועל איזבלה, שזה גם מעניין. זאת אומרת, זה לא רק עניין של לבוש ונראות ואיך בעצם הממלכה שלו משתקפת, ותדעו לכם שזה מגיע אחרי קרבות מאוד קשים, אחרי המורדים ואחרי הצרפתים ששיתפו איתם פעולה. זאת אומרת, כשאנחנו מדברים על פירנצה וטוסקנה, כשקוזימו בן ה-20 בסך הכל עולה ומקבל את התואר, הוא גם מאוד צעיר, אבל הוא גם גיבור מלחמה אחרי מלחמה מאוד קשה, והוא מקבל את הסיוע מקרל החמישי, כך שהוא רוצה להראות לו נאמנות, והמודל הנאמנות זה המודל של ממלכת נאפולי, של דון פדרו דה טולדו כמובן. שוב, ההנחות, אנחנו כל הזמן מחפשים את הנקודה היהודית. בחדרים של אלאונורה דה טולדו יש ארבעה חדרים שהיא במו ידיה מעצבת, יחד עם מיטב המאיירים והאדריכלים באותה תקופה. ארבעה חדרים שכל חדר נושא שם של אישה עוצמתית, אבל כולן קשורות באיזשהו אופן לגיבורות איטלקיות, אם זה מהמיתולוגיה או בתקופה יותר מאוחרת, ורק גיבורה אחת מתוך הארבעה האלה היא גיבורה שכאילו נראתה לי לא שייכת, וזאת אסתר המלכה, אסתר המלכה שלנו. ואסתר המלכה שלנו היא המודל לשלטונה של אלאונורה כמלכת רבת חסד, שהיא מצייתת למלך שלה, שהיא שומרת לה לאינטרסים שלו, המלוכה שלו היא המלוכה גם שלה, ואנחנו רואים בתמונה את הדמות של אסתר המלכה, שהיא רוכנת ומתכופפת ומשתחווה למלך אחשוורוש. וזה כביכול היה המודל שלאונורה ניסתה לייצג מבין כל הגיבורות שהיא בחרה. למה היא קרא לזה סלדל אסתר, ולמה דווקא החדר הזה, כפי שטוענים, נבחר כחדר ההתייחדות שלה? אולי אנשים שמבינים יותר ממני באדריכלות ובארכיטקטורה ובציור יכולים לפרש, אבל כמובן שזה מאוד מאוד מסקרן מה הסיבה ולמה היא השקיעה את החדר הזה. האם זה בגלל החינוך שהיא קיבלה מבנבנידה? האם בגלל שבאמת הסיפור הזה של האנוסים הוא סיפור שהוא מחלחל בפני השטח, כי אנחנו יודעים שהאנוסים קידשו את סנטה אסטריקה, המלכה אסתר, בגלל המילה הסתר, מהמילה להסתיר, שהיא שמרה למותתה בסתר. יש כאן המון שאלות שמתרחשות מיד אחרי גירוש ספרד. אנחנו מדברים רק על כמה עשורים כשהטראומה היא עדיין מאוד חזקה, ויכול להיות שאין קשר, אבל אותי זה מאוד מאוד סקרן. ביה, עוד ציור של ברונזינו. ביה הייתה הבת מחוץ לנישואין של קוזימו הראשון. ובספר אני מתארת סצנה שמגיעה בנבנידה לבקר את קוזימו הראשון בווילה לארגה, אני מקווה שאני לא טועה בהיגוי, ושם היא רואה את הציור הזה שהיום נמצא בתוך הקומפלקס של אופיצי. אבל היא רואה את התמונה, ואז קוזימו מספר לה שהוא בידידות מאוד גדולה איתה, היא משמשת לו כבר באותה תקופה יועצת כספית, אבל תכף נגיע לזה,
והיא רואה את התמונה של ביה, והיא אומרת לאונורה, כן, אני יודעת מזאת, את סיפרת לי, כי היא נזכרה שלפני נישואיה, לאונורה באה וסיפרה לה על ביה, אותה ילדה של קוסימו מחוץ לנישואים, והיא אומרת לה, רגע, תגידי לי, איך אני מתמודדת עם דבר כזה? אני הולכת להתחתן איתו מתוך האהבה הגדולה, אבל יש לו בת מחוץ לנישואים. איך אני מתמודדת איתה כאשר אני לא יודעת מה השם של הפילגש, אני לא יודעת באיזה מצב מעמדי היא נמצאת, ופתאום מכניסים לי ילדה שהיא לא שייכת לי, היא לא יודעת איך לאכול את זה. ואז בן בנידה מספרת לה סיפור מדהים על הבן מחוץ לנישואין של בעלה שמואל. לבעלה שמואל היה כנראה איזשהו רומן מחוץ לנישואין לפני הנישואין, שממנו היה ילד, והילד הזה במהלך השנים עשה לה צרות צרורות בסופו של דבר, כי על כך היה משפט ירושה מאוד מאוד קשה. הבעל של בן בנידה הוריש לה את כל רכושו. זה הפך להיות לאישו הלכתי ממעלה הראשונה, בין רבני קונסטנטינופול לבין הרבנים האיטלקיים. וכדי לפתור את הבעיה הזו, הוא חזה, הוא ידע שכנראה תהיה בעיה, בנו הבכור שכנראה נקרא יצחק או בנימין, הסבירות שהוא נקרא יצחק היא יותר גדולה, הוא דרש את כל הרכוש, וזה אומר שלמרות שהביאה נדוניה ענקית לנישואים שלה, יכול להיות שהיא לא תקבל שום דבר, רק לפי טוב ליבו, אולי תקבל איזושהי קצבה. ולכן מה שעשה שמואל, הוא כתב הערה עם המשפטנים הכי גדולים שם בפררה, שאם במקרה יהיה סכסוך הלכתי על הנושא הזה, הוא מעביר לה את כל רכושו כמתנה, והוא אומר, אי אפשר למנוע מבעל להעביר את רכושו כמתנה לאשתו. אז סביב הסיפור הזה של ילדים מחוץ לנישואים, אנחנו רואים שהיו הרבה מאוד בעיות, ונשים היו צריכות להתמודד גם עם מעשיהם של הגברים שלהם לפני הנישואים, וגם עם התוצאות, גם בשלבים יותר מאוחר, כאשר מדברים על רכוש. נפולי משנה את פניה. הקיסר קרל החמישי מחליט שהוא גוזר גזרות, והפעם אין הימלטות. מה שהם הצליחו לעשות בנידה ושמואל בעבר, של לשלם שוחד ולהציל יהודים ולאפשר לקהילה יהודית להמשיך לחיות, הם לא מצליחים יותר. הוא פוקד על גטו, הוא פוקד על טלאי, על גזרות, על הפרדה, ופדרו מסמן להם, אני חושב שכדאי לכם לעזוב את נפולי, אתם נמצאים בסכנה מאוד גדולה, והם עוברים לוונציה לתקופה מסוימת, ולאחר מכן לפי הזמנת אורקולה דסטה, הם עוברים לפררה, ובפררה הוא מקבל אותם בארמונו, והכרוז קורא, הנה אנחנו מברכים את שמואל מלך היהודים. זאת אומרת, אנחנו רואים שההילה סביב שמואל עולה משר למלך. פררה מקבלת באותה תקופה, נפתחת דלת רחבה ביותר לאנוסים מפורטוגל, מספרד, שנמלטים, אנוסים עשירים, ובין השאר הוא מבין שפה הוא יכול למצוא כר פעילות מאוד נרחב, בשיתוף פעולה של אחד האנשים אולי שהכי מתמצאים בבנקאות וכסף, וזה שמואל, ולאחר מכן, אחרי מותו של שמואל ב-47, בבן ונידה, שהופכת להיות הבנקאית המובילה בפררה ובפירנצה. בן ונידה מקימה חמישה בנקים בפירנצה וברחבי טוסקנה, יחד עם קוזימו הראשון, היא מנצלת את הקשרים שלה עם אלאונורה דה טולדו, היא ממשיכה לבקר אותה, הביקורים הם הדדיים, הם אוהבים אותה, הם מעריכים אותה, הם מעריצים אותה, וגם הם מאפשרים צ'רטר ליהודים, למגורי יהודים בפירנצה, כתוצאה מהקמת הבנקים, כי קוזימו הראשון מבין שהוא חייב לתת להם אפשרות לטווח ארוך לאותם יהודים לגור, אם הוא רוצה שהבנקאות תתפתח ושלא תהיה רק דוכנים בכיכרות העיר, דוכני הלוואות. הזכרתי קודם את דונה גרציה.
דונה גרציה הגיעה לפרארה, היא הייתה אנוסה מפורטוגל, כשהיא גילתה את יהדותה היא עברה לבלגיה, היא נרדפה אחרי האפיפיור, על ידי האפיפיור, ניסו להסיט את הבת הקטנה שלה לאחד ממקורביו כדי להשתלט על כספה, אישה שקיבלה בירושה גם היא את כספה, את כל כספה מידי בעלה שהוריש לה את הכל. אנחנו יכולים למצוא המון נקודות ממשק בין דונה גרציה לבין ונידה, אבל היו הפרשים של כמעט 20 שנה בין שתי הנשים המדהימות האלה. וסביב פרשת אנקונה או חרם אנקונה, אנחנו רואים אימות בין שתי המשפחות. לבין ונידה ומשפחתה יש אינטרסים מאוד מאוד רציניים בנמל אנקונה. יש להם שם בנק, בתי מסחר, לא רק שם, אלא בכל החופים המקבילים והקרובים. הם במשך שנים רבות נותנים הלוואות לאפיפיורים באזור הזה של אנקונה, והיהודים זוכים לחופש ולזכויות רבות ביותר. כשדונה גרציה, שמתחלף האפיפיור, והאפיפיור פאולוס הרביעי, מחליט שהוא גוזר גזרות ותופס את האנוסים, ומחליט לזרוק אותם לבית הסוהר ולהעלות אותם על המוקד כמנהג האינקוויזיציה, דונה גרציה מאיימת בחרם. עכשיו צריך להבין, כשאנחנו מדברים על חרם, אנחנו מדברים על חרם לפי ההלכה היהודית. זאת אומרת, זה חרם של יהודים. להטיל חרם על נוצרי זה בעיה מבחינת הפרשנות. ולכן, בהתחלה משתפים איתה פעולה, בעיקר הסוחרים של האימפריה העות'מאנית, ויכול להיות שזאת הפעם הראשונה בהיסטוריה מתקפה האישית הזו כנגד איש דת, אפיפיור, היא כלפי חוץ ובפרסיה, אבל יש לזה תוצאות מאוד חמורות, ובנבנידה בגלל הרקע הדיפלומטי שלה מבינה את זה. היא מנסה לעצור את החרם, היא מנסה לגייס את הרבנים באימפריה העות'מאנית לצידה, להסביר להם שהתוצאות של החרם הזה יהיו מאוד בעייתיות. מה שאנחנו יודעים, ואני לא ארחיב כאן יותר מדי כי זו הוצאה בפני עצמה, אנחנו יודעים שאחרי החרם, אחרי כישלון החרם הזה, האפיפיור השתגע, והוא גזר גזרות חמורות ביותר על היהודים בכל ממלכות איטליה, עד כדי כפייה על המלכים, על הדוכסים, של ביטור הצ'רטרים ליהודים. זאת אומרת, אותם זיכיונות התיישבות, בפירנצה, בפרארה ובמקומות אחרים. הסוגיה הזו היא סוגיה שצריך באמת, אני חושבת שחוקרים אותה כל הזמן, אבל לפעמים באים ואומרים, דונה גרציה עשתה מעשה הירואי, נכון, זה מעשה הירואי, אבל התוצאות שלו בממלכות איטליה לא מספיק מסופרות. מסופר על הרווח של הסוחרים באימפריה העות'מאנית יותר. בנבנידה היא ראש משפחה, היא ראש שבט, היא מנהלת את העסקים, אבל הטראומה של הגירוש היא טראומה שהיא חיה איתה מאז בעצם שהם כמעט עוזבים את ספרד. אני הולכת אחורנית טיפה לכמה חודשים לפני הגירוש, חודש בערך לפני הגירוש, וחודש לפני הגירוש, חודשיים אולי, סניור אברהם סניור, שהוא גם בחלוקת התפקידים יחד עם דון יצחק אברבנאל, בכל הנושא הזה של שרי הכספים והחלוקת הלוואות בריבית וכל אותם מטלות מצד המלוכה, הוא ממיר את דתו, הוא בן 80. דון יצחק אברבנאל לא מוכן להמיר את דתו, והוא חוזר עם בנו יהודה חזרה לביתו ומספר למשפחה שאברהם סניור התנצר ומנסים לנצר גם אותו בכוח, והוא שומע שמועות שרוצים לחטוף את הנכד שנולד לו, שהוא בסך הכל בן שנה. והם מחליטים להבריח אותו לפורטוגל, כי הם פוחדים שחיילי המלך, או יותר נורא מזה, חייליו של טורקמדה, האינקוויזיטור הראשי, יגיעו ויחטפו את התינוק וינצרו אותו בכוח. וכך קורה שבעצם הם נערכים לעזוב את ספרד, מבריחים את התינוק למשפחות המכירים שלהם בפורטוגל, על גבול פורטוגל, חייליו של מלך פורטוגל עוצרים את המנקת
השליחים והתינוק, ממירים את דתו של התינוק, ושובים אותו ומכניסים אותו למנזר. משפחת אברבנאל מחליטה לא להיכנע למלך. לנכד קוראים דרך אגב יצחק. יכול להיות, אם אנחנו בעניין של הנחות, שהרעיון היה יחד בשיתוף פעולה, יחד עם מלכי ספרד שמנהלים מסע ומתן באותם ימים עם מלך פורטוגל, שאם הם יגידו שיצחק יתנצר, כולם יחשבו שזה דון יצחק, ואחרי הסיפור של אברהם סניור, אז בעצם הקהילה היהודית כולה תתנצר, ואף אחד לא יצטרך לעזוב, ובכך הם פתרו את הסיפור. יהודה אבראו לאון, שהוא סופר ומפרש בזכות עצמו, האבא של אותו תינוק יצחק, הבן של יצחק אברבנאל, כותב בוונציה שיר, שיר עצוב וקורע לב על הגירוש, והוא קורא לזה תלונה על הזמן. ובשיר הזה הוא מספר על בנו שכבר בן 12, הוא בן 12 והוא חי במנזר, הם מנסים כל הזמן לפדות אותו בכל מיני דרכים. אחת הסיבות שדון יצחק אברבנאל מחליט להגיע לוונציה ולנסות לנהל מסע ומתן של הוונציאנים עם הפורטוגלים לדרכי המסחר, היה בין השאר או הסיבה העיקרית לנסות לפדות את הנכד שלו. והוא קורא כאן, הוא כותב כאן שיר קורע לב על התחושות שלו, על הטראומה. בנוונידה תומכת באשתו, הוא עוזב את אשתו, יהודה אבראו, ואילו בנוונידה תומכת באשתו, ורוב השנים אשתו של יהודה חיה בביתה של בנוונידה. אותו בית שהיה מרכז מפואר לדיונים, לא משנה אם זה היה בנאפולי או בפרארה, לדיונים של אנשי רוח נוצריים ואנשי רוח יהודים. זה שימש גם כבית חולים לעניים היהודים, וגם בית יתומות, תראו לעצמי, לנערות יהודיות, שגם היא ממנה להם את הנדוניה שלהם. זאת אומרת, תראו איזה היקף של עשייה יש לבנוונידה בתוך הטראומה המשפחתית הזאת. ואני גיליתי סיפור של, על מחזאי בשם יהודה סומו, יליד מנטובה או מנטואה. מנטובה. הוא כתב מסמך פמיניסטי שנקרא מגן נשים, טוענים שהוא היה מחזאי העברי הראשון, והוא גם כותב בתוך השיר שלו קטע על בנוונידה השרית, על בנוונידה שלנו שעליה אני כותבת. ולא רק על בנוונידה, אלא גם על בנותיה לטיציה וג'ויה, שהיו נשים משכילות, נשות עסקים ונשים אצילות ומכובדות מאוד בפרארה ובפירנצה. אני חושבת שאנחנו ממש 5 דקות לפני הסוף, אפשר עוד? כן, כן. אוקיי. תראו, אני מכניסה הרבה מאוד סיפורים, כפי שאמרתי, מהרקע האישי שלי, ובין השאר אני מגיעה לרומא בעצמי, באחד הטיולים ברומא, ואני נזכרת בשיר שגדלתי עליו, כל הדרכים מובילות לרומא. אבל בשבילי זה לא רק שיר, אלא זה איזה פרק היסטורי בחיים המשותפים עם בן זוגי, בעלי שהוא דווקא מארצות אשכנז, אבא שלו היה בבריגדה היהודית, והוא מגיע לרומא במלחמת העולם השנייה, ממש כבר לקראת סיומה, מגיע לאיטליה, והם שרים כמובן את השירים. אתם רואים, יש כאן את השלג בדרום איטליה, בתמונות האלה, והוא שר את השיר של להקת המעיין, שרה יחד עם יוסף בן ישראל. אני שמח להציג בפניכם את חבריי ללהקה, חנלה מיירצ'אק ויוסי סוכני. כל הדרכים הן מובילות לרומא, על כן ילדה אסור להתייאש. כל הדרכים הן מובילות לרומא, להיתכן ברומא נפגש. שם נפייל בצל הקתדרלה, כי כך שם בבר של הוותיקן, הפיזור בכל הקרדינלים, אינם חולמים אפילו שאנחנו כאן,
אוקיי, אז לפני שאנחנו נגיע לקטע האחרון, מאחר שהשואה נמצאת ברקע הסיפור, כי אני מספרת על שורדת השואה הבת של שורדי השואה ברכה, אותה דמות ישראלית של נערה ישראלית או צעירה ישראלית שהולכת לפתור את תעלומותיה ובדרך נפגשת עם הדמות הקדמונית של אחת האימהות הקדמוניות שלה בנבנידה אברבנל, שמחזקת אותה ומעצימה אותה, שהיא מבינה שבמקום שלא היה מעמד של נשים, האישה הזו היא דמות, היא מנהיגה, היא סמל מדהים למנהיגה פורצת דרך, ודרך הדמות הזו היא מתעצמת והופכת להיות לאישה חזקה למרות כל הדברים הנוראיים ככה שנמצאים ברקע ילדותה. כשדוד קסוטו התקשר אליי ותאמנו את ההרצאה, אני לא ידעתי מי זה אותו דוד, אבל אחרי שסגרנו את הטלפון, פתאום נפל לי הסימון, ואני אומרת, רגע, אני כותבת, הרי אני מדברת על השואה, ואני מכניסה שם גם את הסיפור של ארגון ההצלה בפירנצה, שארגון ההצלה שהקים נתן קסוטו, שזה כנראה האבא של דוד, מה שהסתבר לי כנכון. ופתאום אמרתי לעצמי, זה לא יאומן, אחרי שאנחנו ככה מתכתבים ומבררים את הסוגיה, ודוד שולח לי גם את הסרט שהוא הכין, אני אומרת לעצמי, זה לא יאומן, הרי כשכתבתי את הספר לא ידעתי שנדבר עם דוד, ואני לא ידעתי שאני ארצה במוזיאון ליהדות איטליה, והיה לי מאוד חשוב להכניס את הסיפור הזה דווקא מהצד של המצילים, להביא את הזווית הראייה של המצילים שהיו בארגון ההצלה, כיצד בעצם שאנחנו לא מכירים אותם, לפחות הדור שלי לא מספיק נחשף לעשייה הזו, חוץ מאשר איזושהי כותרת בספר ההיסטוריה. איטליה נמצאת אצלנו בבית, בלב ובנשמה, אני מבשלת אוכל איטלקי, וממש, אני ממש מבשלת אוכל איטלקי, לא רע, המוזיקה האיטלקית נמצאת אצלנו בבית, ואני רוצה שאנחנו נסיים עם זמרת אופרה מבטיחה בת 17 כיום, זאת אומרת פה היא קצת יותר צעירה, הנכדה של בן דודי משה לברן, נועם צדיקרו, והיא שרה אופרה איטלקית. אז נקדיש לה דקה לשירה המהממת שלה. אוקיי, זהו, סיימנו, תודה על ההקשבה, אם יש למישהו שאלות, אני אשמח לענות. דוד, אני לא יודעת אם אנשים רוצים לשאול שאלות. תודה רבה. זהבה, תודה. שאלה? כן. מה עלה בגורלו של הילד הזה שלקחו אותו למנזר בעצם?
תראי, זו שאלה מאוד טובה, כי זה עוד פעם מסביר את הסיפור הגניאולוגי. הסיפור הגניאולוגי, כפי שאמרתי, הוא מאוד מסובך. השמות במשך 500 שנים האלה במשפחת אברבנאל, יצחק, שמואל, יוסף ויעקב. זה חוזר על עצמו. כל אחד יש לו לפחות 5-6 בנים, הם קוראים לבנים שלהם באותם שמות. מה שמעניין שלטיציה וגם ג'ויה, הבנות של בנבנידה, התחתנו עם בנים ממשפחת אברבנאל, עם האחיינים שלהם. ולטיציה התחתנה עם יצחק אברבנאל. אם זה הילד, אני לא יודעת, אבל אני רוצה להאמין שכן. מחקר שנעשה על ידי חוקרים בסלוניקי, מצא רופא. רופא, כי גם יהודה אברבנאל, אותו פרשן שכתב את השיר, הוא היה גם רופא, הוא היה רופא מאוד מפורסם בוונציה, וגם במקומות אחרים, בגנוע. ואת יודעת שהאבות לימדו את מקצוע הרפואה, את הילדים שלהם. זאת אומרת, זה עבר די מדור לדור, אחר כך נפתחו גם הכשרות ומוסדות, אבל בדרך כלל ההכשרה הראשונה הייתה על ידי האבות. בשוליהות. כן, והחוקרים הישראלים שעשו מחקר מאוד מעמיק על סלוניקי, מצאו שם את יצחק אברבנאל שהיה רופא. אבל שוב, צריך לזכור שבגירוש ספרד, משפחת אברבנאל נפוצה לכל עבר. חלק הגיעו לסלוניקי, חלק הגיעו לנפולי, חלק הגיעו להולנד וחלק למקומות אחרים, וחלק התנצרו. טוב. אז אני רוצה, זה מה שאני כותב בספר, אני נורא רוצה להאמין שזה היה הבעל שלי טיציה, שהוא נשאר, ושהוא בעצם היה זה שעזר לבנבנידה, אחרי מות בעלה בעסקי המשפחה. אני ממש רוצה להאמין בזה. תודה רבה, מאוד מאוד מעניין. תודה רבה, זהבה. זאת הייתה הרצאה באמת מרתקת. יש לי שאלה, את עוד יודעת לדינו? כן. כן? אני מתקשה לדבר, אבל אני קוראת ואני מבינה. כי את יודעת, בלדינו, לבנות לא קראו ברכה, אלא ברכה. כן? זה צריך, אלה דברים קטנים שהיהדות הספרדית שמרה, וחשוב מאוד לשמור עליהם. אז קודם כל ברכה, אחר כך אם כשתקראו את הספר, זה בינבנידה. זה מהמילה בינבנידה. בינבנידה בספרדית זה בינבנידה, ברוכה הבאה. ולכן החלטתי לגיבורה לקרוא ברכה. הבנתי. אבל זה ברכה. ברכה. עכשיו, בינבנידה, בינבנידה אברבנאל הייתה גם אשת סוד של אשתו של קוזימו הראשון, וזה נקודה אלאונורה, זה נקודה מאוד חשובה בחיים שלה, וצריך גם לזכור את זה. אל תשכח שהיחסים ביניהם היו כאלה חמים, שהיא קראה לה בעצם בכתובים, היא מופיעה בשם מדרה, היא קראה לה אימא, זאת אומרת, היא הייתה דמות אם בשבילה, יותר מהאימא הביולוגית שלה, שהייתה הרוזנת. וזה גם מסביר את הדמות הזאת של הדוכסת שנותן את הילדה שלו לחנך למדרה הזאת. זאת אומרת, זה דמות אם, כן? שהיא מסתובבת שם בתוך האצולה האיטלקית. בתוך הצולה של בית מדיצ'י, לא מדיצ'י, מדיצ'י. למדתי. כן, מדיצ'י, בית מדיצ'י. עוד דבר שאני רציתי להעיר, את מדברת על לימודים, לימודי תורה ולימודים חילוניים. לא היה מושג כזה. את מדברת במושגים של הימים שלנו. נכון. אין דבר כזה לימודים. למדו לימודי ליבה, מה שאנחנו קוראים היום, נכון. יחד עם לימודי תורה, אבל חילוניות לא הייתה קיימת אז, נכון, זה לא היה מושג. לחלוטין אני משתמשת במושגים שלנו. כן. וזה אמרתי, אני גם חייבת להנגיש את זה בצורה שתהיה מובנת לקורא, אבל כן. אין ספק שאתה צודק. עכשיו,
אני מבין שהוא סולק, דון יצחק מנפולי, עם הגירוש של 1551. לא, הרבה יותר מוקדם, הרי הוא נפטר ב-1508. אז לא, גירוש נפולי היה ב-1531. אנחנו מדברים על התקופה הראשונה של הצרפתים עם דון אלפונס, עם אלפונסו. בית אנג'ו, כן. עם אלפונסו החמישי. אלפונסו החמישי, הצרפתים צרו על נפולי, ואז הוא עזב, אלפונסו הפך להיות לנזיר. הם נמלטו עד כמה שאני זוכרת לסציליה, ומשם הוא עבר למונפלי, אם אני לא טועה. אבל ברגע שהוא עבר לממזר, דון יצחק אברבנאל המשיך בכתיבה שלו, עד שהוא הגיע לוונציה כדי לנסות לעזור להם באותו מסע ומתן. אנחנו מדברים על התקופה המוקדמת, על תחילת המאה ה-16. עכשיו, עוד מילה אחת על יהודה אברבנאל או אברבנאל, שכתב דיאלוגי דמורה, זאת אומרת, על האהבה. שיחות על האהבה, כן. שיחות על האהבה, שזה תורגם על ידי דורמן לעברית, אבל הוא כתב את זה באיטלקית, ספר מדהים על בעצם אהבת האדם לאלוהיו, כן, זה בעצם המושג. כן. האמונה שלהם הייתה מאוד מאוד חזקה, אבל יחד עם האמונה החזקה שלהם, הם התעסקו, לפחות דון יצחק אברבנאל, התעסק כל הזמן בחישוב הקיצים, והוא כל הזמן שינה את זה. אז הנושא הזה היה מאוד פופולרי, מסתבר לא רק אצל היהודים, אלא גם אצל הנוצרים. זה דבר שהוא מעניין לכשעצמו, שמתעסקו בכל הנושא הזה של קבלה, גאולה, תורת הנסתר, ובגלל זה יכול להיות שהיו הדיאלוגים גם בין החשמנים לבין הרבנים באותה תקופה, או אנשי הרוח. כן, זה הסיפור הזה של התקופה המדהימה הזאת, של הרנסנס באיטליה, הן אצל היהודים והן אצל הנוצרים, גם ההשפעה, הרצון להתעמק בקבלה של פיקו דלה מירנדולה ודומיו, כן, שהיו באותה תקופה, זה יצחק אלמנו ועוד. זאת אומרת, יש כאן איזושהי תקופה נאורה, אם אפשר לומר ככה, שהטיבה עם היהודים. אבל לא כל דבר טוב היה באמת טוב. אני תמיד אומר שהקשר בין היהודים לסביבה הלא יהודית שלהם הביאה בסופו של דבר להשתמדות. ואם בתקופת הכניסה לגטאות היו 40,000 יהודים באיטליה, אז בתקופת השואה היו גם 40,000 יהודים באיטליה. לעומת אשכנז או פולין, ששם היו 60,000 יהודים בתקופת המקבילה לרנסנס, זאת אומרת, בתקופת השואה פי 50, 3 מיליון. זאת אומרת, יש כאן היהדות הזאת שהייתה מאוד קשורה עם סביבתה, גם איבדה את עצמה בהרבה דברים, יחד עם ה... עם הגדולה שלה ועם היכולות המדהימות שלה מבחינה, גם מבחינת כתיבה, גם מבחינת פילוסופיה. זה היה, הם הותירו בעצם הרבה מאוד חומר כתוב שאף עם עם 40 אלף איש לא השאיר. אבל זה הייתה הדמות הזאת. דוד? כן. זה משה לבל, אני רוצה להעיר עוד הערה על מה שאתה הזכרת, לימודים חילוניים ודת, מה שלא יודעים. האבא של המדע המודרני הוא הרמב"ן שלנו, הנחמנידס. כן. הוא פשוט כתב שאת המדע צריכים לעשות על פי ניסויים. הוא מופיע בפירוש שלו, עופות לפי שחותכים את העוף. כל מי שלומד באיזה לימוד חובה, פיזיקה, כימיה, יש מקצוע פילוסופיה של המדע, ושם לומדים שאת המדע המודרני המציא גוי,
חשמן שקראו לו רוג'ר בייקון, שהיה בריטי, וזה למעשה בערך 70 שנה אחרי רבי משה בן נחמן. עכשיו תשמע, התגלה משהו שהופיע בחוברת סגולה, החוברת של היסטוריה. מסתבר שרוג'ר בייקון העתיק מרבי משה בן נחמן. הוא היה אבראיסט, היו המון אנגלים שהיו אבראיסטים, גם ניוטון, שידוע עכשיו שלאחרונה הוציאו בבית הספרים הלאומי את הספרות המאוחרת שלו, מסתבר... כן, אנחנו היהודים, בניגוד למה שחושבים, אבות המדע, בהמון שטחים, והערה שלך הייתה מאוד מאוד נכונה, אם הולכים אחורה ליהדות של התלמוד, של המשנה, רואים המון אלמנטים שהם יסודות מדעיים. אני רק אציין משהו קטן, היה עוד יהודי אחרי הרמב"ן, שמו הרלב"ג, רבי לוי בן גרשום, בעצם הוא אחרי הרמב"ן, אבל הוא לפני גירוש ספרד, והוא למשל המציא את הטריגונומטריה, משפט הסינוסים המפורסם זה של הרלב"ג, והרלב"ג עוד יותר מזה השתמש במתמטיקה באותיות עבריות, א', ב', ג', ד', ה', ו', ז', ח', ט', באפס הערבית נקודה. אגב, עוד דבר אחד, תדעו לכם שביהדות יש אמנם 22 אותיות, אבל בגימטריה אנחנו נותנים גם משקל של הצד הסופית זה 900. אז באמת דבר מוזר שבדור שלנו, לכאורה החרדים, כאילו אנטי-מדע, אבל היהדות המקורית היא האבא של המדע. רק איך אמר צ'רצ'יל, אני כותב את ההיסטוריה, אז אני מנצח. מי שכותב את ההיסטוריה הוא מנצח. אנחנו היהודים האומללים גירשו אותנו, לא כתבנו את ההיסטוריה, אז את הגדולה שלנו במדע לא יודעים. הנה, עכשיו יש לנו הזדמנות חדשה. אני, זהבה, אם את רוצה להשלים עוד משהו, אם יש עוד שאלות. אני חושבת שזה כל כך נכון, אני השתדלתי גם בספר להביא את מקומם של המדענים, מאחר שיש שם איזשהו קטע שמדבר על כל הנושא של תגליות, בהקשר של משפחת אברבנאל, אני לא רוצה לעשות ספוילר יותר מדי לספר, אז אני מזכירה גם את כל, היו הרבה מאוד אנשים שעסקו בהמצאות של מכשירי ניווט, מכשירי ניווט, אברהם זכות שעל שמו יש אפילו מקום על הירח. אברהם זקוטו, עם הניווט של זקוטו, רגע, אני חייב להגיד מילה, כריסטופר קולומבוס היה, כמו שאמרת, הוא היה מרן, הוא היה אנוס, הוא היחידי והראשון שהשתמש בניווט שזקוטו על פי כוכבים, שרק בניווט הזה ידעו לנסוע באמצע הים. עד גירוש ספרד נסעו אך ורק ליד החופים. לא ניתן היה לנווט בים כי היו מאבדים את הדרך. ובאמת רבי אברהם זקוט בשמנו, ויש אגב, יש אזור בירח שנקרא זרפור. זה מה שאמרתי, יש אזור בירח, כן. הוא היה המדען הבכיר שבנה את תורת הניווט הימי, יהודי, יהודי שלא ימיר את דתו. וכל המפות וכל ההליוגרף, גם מכשיר שבנו, מכשיר ש... גם האסטרולב. גם האסטרולב. נכון, מה שדוד אומר, אסטרולב, נכון, בעברית. אז נכון, זה יהודי? אז אני מזכירה את הדברים האלה. רק רגע. אפשר לתרום משהו למדע וליהדות. משה לברם. נכון, אבל השם משפחה שלי האמיתי הוא דל אמברוזו, שזה משפחת הצולה האיטלקית, וסב סב סבי המציא את טביעת האצבעות. מי שלומד קרימינולוגיה, לומד על סב סב סבי, פרופסור למברוזו, שהמציא את טביעת האצבעות, וגם את התיאוריה של מדידת גולגולת התינוק, כדי להאמר אם הוא יהיה עבריין או פוטנציאלי. אז שוב פעם, למברוזו והמצא... משה לברן הוא בן משפחתה של זהבה.
כן. אז למדתי גם כן עוד משהו, כי את הקטע הזה אני לא שמעתי אף פעם. כל הזמן לומדים. אבל... דרך אגב, השם היה כנראה לומברוזו ולא למברוזו. לא, הוא אמר לומברוזו, כן. לומברוזו. כן, הוא אמר, פשוט נמצא בנסיעה. מה שהמחקר הזה הבהיר לי בסופו של דבר, שיש הרבה מאוד דמויות יהודיות שצריך עכשיו לנפות את האבק ולהוציא אותם מהבוידם, ששווה שהסיפור שלהם יסופר, כי אני, כשהתחלתי לכתוב את הסיפור הזה, עשיתי בדיקת שטח, אתה יודע, גם בארץ ובעולם, ואני לא הבנתי למה לא נכתב מחקר רציני על בן ונידה, אני לא הבנתי למה לא נכתב ספר על בן ונידה, לעומת זאת יש איזה 30 ספרים שנכתבו רק ב-20 שנים האחרונות על דונה גרציה, אז אני בטוחה שכמו הסיפור של בן ונידה, יש המון נשים והמון גברים מדהימים ומדהימות, שפשוט אנחנו צריכים קצת קצת להבק אותם ולהעלות את הסיפור שלהם, כי אני חושבת שיש לנו מודלים יהודיים מדהימים, שיש לנו מה ללמוד, מה ללמוד עליהם ומהם. אז זהבה, תמשיכי בעבודה הזאת, כל הכבוד לך. תודה רבה לכם, תודה רבה, ותודה רבה שהזמנתם אותי, מאוד נהניתי. תודה. בשבוע הבא ידובר על...